יצאנו לבתי ספר בתל אביב לבדוק את דעתם של תלמידים לקבל תלבושת אחידה. נלך לראיין כמה תלמידים בתיכון חדש. בואו אותי. האם בבית ספר שלכם יש תלבושת אחידה? אין לנו תלבושת אחידה בבית ספר. אין, ואני שמחה על כך. אין לי תלבושת אחידה כמו שאתם רואים. האם אתם בעד או נגד תלבושת אחידה? אני נגד תלבושת אחידה. למה? כי זה מבטל את חופש הביטוי שלי, ושום סמל יגיד לי איך אני מרגישה. אני אישית בעד תלבושת אחידה, זה מייצג את הבית ספר, וכל אחד צריך להתגאות איפה שהוא נמצא. אני נגד תלבושת אחידה, כי זה פוגע בחופש הביטוי. האם אתם מסכימים עם החלטת בית הספר נגד תלבושת אחידה? לא מסכימה. בעיני תלבושת אחידה זה חשוב, זה מהווה הכי משהו מאחד בין התלמידים. תלמידים ותלמידות צריכים וצריכות להגיע לבית הספר עם תלבושת אחידה. וההחלטה לעשות תלבושת שהיא לא אחידה, אני חושבת שהיא קצת פוגעת בתלמידים שמגיעים עם מצב סוציו-אקונומי נמוך, ורואים תלמידים אחרים שמגיעים עם מותגים. כשהרעיון של תלבושת אחידה זה של לצמצם את הפערים בין עשירים לעניים, שכולם יבואו אותו דבר, אבל אם תסתכלו שנייה מהצד, כולם פה עם אותם מותגים, עם אותם ג'ינסים, עם אותם חולצות, עם אותם נעליים. מה זה אומר? בלי שנגיד לכם להיות עם תלבושת אחידה, כולכם עם תלבושת אחידה. האם בילדותכם היו תלבושות אחידות? אם כן, איך הם נראו? כן, בחולצות בגוונים שונים, סמל גדול באמצע, ושלי הייתה קרועה. כן, היה. הייתה לנו חולצה בצבע תכלת, שזה לשיעורים הרגילים, חולצת טריקו בצבע תכלת לשיעורי ספורט, ולבשנו ג'ינס ונעלי התאמנות מאוד פשוטים.